בשנים האחרונות יש שינוי דרמטי באזורנו. האיומים סביבנו משתנים במהירות. ולכן הצגתי היום לקבינט את תפיסת הביטחון 2030. מטבע הדברים אינני יכול לפרט כאן את עקרונות בניין הכוח והפעלתו. אבל אני כן יכול לומר שצבר האיומים והשינויים מחייב תוספת תקציבית משמעותית לכל גופי הביטחון. צה"ל, המוסד, שב"כ ואחרים. זה חשוב לביטחון של כל אחד ואחד מאיתנו. וכלכלת ישראל חזקה היום דיה כדי לשאת בתוספת הזאת. ב-20 השנים האחרונות טיפחנו כלכלה חופשית כדי לממן את צורכי המדינה ובראשם הביטחון. עכשיו אנחנו נדרשים לממן תוספת לביטחון כדי להבטיח את הכלכלה ואת שאר צורכי המדינה.